שלום לכם. הפעם אנחנו נדבר על קווי מחויבות. רוב האנשים טועים שהקווים האלה שנמצאים מתחת לזרת, מדובר בקווי נישואים. אבל אי אפשר לדעת אם אדם הולך להתחתן או לא הולך להתחתן לפי קווי נישואים. אני קורא לקווים האלה קווי מחויבות. ולפי הקווי מחויבות הללו אפשר לדעת האם באיזה גיל אדם יהיה מחויב לדבר מסוים ומה המניע שמאחורי קווי המחויבות הללו. בוא נאמר כזה דבר שקו הזה זה גיל אפס, אוקיי? קו הלב זה גיל אפס, והקו בואו נדמיין לנו קו מתחת לאצבע הזרת, זה גיל 80. אבל אם תחלקו את זה לחמישה חלקים, מפה עד פה זה יהיה לגיל 20, 40, 60 ומסתיים ב-80. אז כל קו, בואו נאמר שהקו הזה, אז שהוא ממש באמצע, נאמר שבסביבות 40 משהו. זאת אומרת שהקו המחויבות יהיה בגיל בסביבות 40, 35, 40. כמו שאמרנו, זה 20, וזה 40, וזה 60, וזה 80. טוב, עד פה לגבי הזמנים. אבל אני הייתי מחלק את זה גם לשלושה חלקים אחרים. מה המניע מאחורי קו המחויבות? בוא נאמר כזה, ונחלק את זה לשלושה חלקים. החלק התחתון הוא חלק גופני. זאת אומרת, מה הסיבה שתהיו מחויבים לדבר מסוים? זה בגלל משיכה על המין השני, או בגלל, אני לא יודע מה, משיכה גופנית, כל העניין של הגוף. אז בוא נאמר שעד פה, אם נחלקו את זה לשלושה חלקים, אז עד באמצע באמת יהיה לשלושה חלקים, פה בוא נאמר בצורה כזאת ופה, אז החלק התחתון יהיה בגלל משיכה, למשל, תרצו להיות במחויבות עם מישהי, זה בגלל המשיכה הגופנית. החלק האמצעי הוא יותר עניין של חברתי. מה זה עניין חברתי? עניין של, למשל, אני רוצה להקים משפחה, או בגלל שיש איזה עסק, אז מחויבות לעסק. כל דבר שקשור לחברה, אז זה יהיה בחלק האמצעי. אז ברגע שתסתכלו על חף ידכם, ותראו את היכן הקווים שנמצאים, הקווים, אם הקו נמצא בחלק התחתון, זה מראה שהמחויבות שלכם תבוא מבחינת הגופנית ולא מבחינה בגלל חברתית, בגלל שאתם רוצים להקים משפחה או משהו כזה, שזה ההתחלה. ותראו כמובן אצל הרבה אנשים קווים שנמצאים בחלק הזה. יש לנו את החלק השלישי, שהוא ממש למעלה, אוקיי? שאמרנו שחלקנו את זה שלושה חלקים. החלק העליון הוא יהיה חלק האידיאלי. מנטלי, עניין יותר שכלי, האם אנחנו מוצאים, יש איזה אידיאל שם, האם יש איזה... הקטע של מחויבות שלנו יבוא לגבי כאילו איזה האם יש לנו ערכה כלפי הבן אדם השני, או זה עניין יותר שכלי יותר מאשר כל דבר אחר. וכמובן החלקים שדיברנו עליהם לפני זה לגבי 20, 40, 60, 80, זה גם מתחלה, גם זה מאוד קשור לשלושה חלקים שדיברנו עכשיו לגבי שכלי, חברתי וגופני. כמובן שיכול שאתה מתבגר יותר,
אז החלק הגופני הוא פחות מאוד, פחות חשוב לו. אז אם תראו למשל קו שהוא באמצע ממש, מדבר פה בן אדם שהמחויבות שלו תבוא בגלל שהוא רוצה, הוא רוצה להקים משפחה לדוגמה, אז זאת הסיבה שבאמת הוא יגיע לידי מחויבות. ותראו את זה, הרבה אנשים שלכן הקווים נמצאים באמת באמצע. ככל שהקו הוא חזק יותר וברור יותר, זה מראה שהקשר יותר חזק מבחינתו. אז תראו במצב שאם תראו בן אדם שיש לו באמת, יש אנשים כמובן שיש להם, אין להם קווים בכלל. אז מה זה אומר שהם אין קווים בכלל? זה אומר שהם נישואים בנישואים, זה אומר שהמחויבות, זה שנמצאים את זה בינם השני, אין את הקטע שבאמת מחויבות פנימית, אין את הקטע של באמת הקשר הזה שנמצא בין ולכם, וזה כנראה ייראה בנישואים, ואפילו שהוא היה נשם נישואים, ויכול להיות שהוא היה נשוי כמה פעמים, אבל פשוט הוא לא יכול לתת את זה מעצמו, הוא לא יכול לתת את המחויבות הזאת מעצמו. וכמובן שאם הקווים נשברים או מפוצלים או כל דבר שמערער את הקו של מחויבות, זה מראה לנו על כמה אדם. כמובן שברגע שאדם משנה את עצמו גם הקווים משתנים, אז באמת אין חשש לדבר הזה. כל דבר זה תלוי בנו ואנחנו יכולים כמובן לשנות. טוב, עד כאן להיום. אני מקווה מאוד שנהנתם ותתנו לי לייק. אני עוד, כמובן שתדעו לכם, הקווים האלה, כמו שאמרתי, אוקיי, הם לא קווי ניסויים, הם קווי מחויבות. ואבא טליה, אחד בשני, קשור אחד בשני, זאת אומרת, אם אדם יש לו מחויבות והוא רוצה באמת, באמת לעשות משהו, אז יש המון סיכויים שיגיע לידי ניסויים. תודה לכם ונשתמע בשיעור הבא.